אז סינכרון הבלוקצ'יין הסתיים, ואפשר לראות פה בצד את הבלוק האחרון שהגיע, או את הבלוקים האחרונים. ביטקוינר אמיתי ילך ויבדוק מתי צילמתי את הסרטון הזה, לפי מספר הבלוק. לפני שנעבור להתקנת לייטנינג, אני רוצה לעבור פה על עוד כמה דברים. נלך לכפתור קונקט. הנתונים פה בסרטון מצונזרים, אבל אתם תראו בצומת שלכם נתונים אמיתיים. בתפריט נראה איזה סוגי נתונים יש פה. אז אנחנו רואים שתי שורות של RPC ושתי שורות של peer-to-peer, P2P. נתחיל מ-P2P. זה פשוט מאפשר למצוא את הצומת שלכם ברשת על ידי צמתים אחרים. נניח, אם אתם רוצים שאיזשהו חבר יחבר את הצומת שלו לצומת שלכם ישירות ולא לצמתים רנדומליים ברשת, זה מאוד נוח אם שני צמתים נמצאים באותה רשת Wi-Fi, ואז הם מסנכרנים אחד את השני מאוד מאוד מהר. ה-RPC, שזה Remote Procedure Call, הפעלת פקודות מרחוק, נועד כדי להגדיר ארנקי on-chain להתחבר לצומת שלכם. בדרך כלל ארנק on-chain מתחבר לאיזשהו שירות של חברה חיצונית. אז אם זה ארנק שמוגדר ללפטופ שלכם, או ארנק שמותקן בסמארטפון, אפשר לחבר אותו ספציפית לצומת שלכם בלי שיעלה נתונים וכתובות ודברים שעלולים לפגוע בפרטיות שלכם לשרתים של חיצוניים. ואפשר לראות למטה בקליק היר, בהסבר למטה, כל מיני ארנקים והסברים איך להתחבר אליהם, איך להתחבר מהם לצומת שלכם. בחנות אפליקציות של אמברל אפשר למצוא גם אפליקציות של ארנקים שאפשר להתקין על הצומת עצמו, ואז משתמשים בהם דרך הדפדפן. לדוגמה, ארנק בשם Spectre Wallet, ואחרי שמתקינים אותו, אז הוא כבר מוגדר להתחבר לאפליקציית ביטקוין, שגם נמצאת על הצומת שלכם. זה כמובן כולל גם ארנקים קרים, אז אתם מגדירים, נניח, את התוכנת ארנק שלכם שיתחבר לצומת שלכם, ואז אתם מחברים את הטרזור למחשב שלכם, והפרטיות נשברת, כי אתם יודעים בוודאות שהכתובות שלכם שמגיעות מהטרזור לא ישלחו דרך האפליקציות לעננים של אנשים אחרים. מה ההבדל בין תור ולוקל נטוורק? לוקל נטוורק יעבוד רק ברשת Wi-Fi המקומית שלכם, ותור יעבוד מרחוק דרך הרשת המוצפנת שנקראת תור, שבתיאוריה לא אמורה לאפשר לקשר בין הסמארטפון שלכם לצומת שלכם בבית, אבל יש אנשים שאומרים שסוכניות ביון של מדינות דווקא כן יכולות לנטר שם דברים ברשת. הבעיה האמיתית עם תור היא שזה פשוט עובד גרוע ולאט, עם הרבה ניתוקים. אז פתרון אחר למי שרוצה להתחבר לצומת שלו מרחוק הוא אפליקציה בשם Tailscale. המילה tail כמו זנב, שמגדירים אותה גם בצומת וגם באפליקציה בסמארטפון. בואו רק נמצא אותה בחנות, אז נחזור לטאב של האמברל ונלך לאפסטור ונחפש פה, מקודם חיפשתי אלן ביץ, נדבר על זה אחרי זה, טייל סקייל. הנה, יש פה גם הסברים וכמה תמונות להדגמה. מה שהיא עושה, האפליקציה הזאת, זה ליצור רשת VPN משותפת, לא להתבלבל עם שירותי VPN שבטח שמעת עליהם, שמאפשרים למחשב שלכם לגלוש לאתרים נניח דרך מדינה אחרת, זה משהו שונה לגמרי. הרשת הזאת מאפשרת
משתתפים למחשבים או לטלפונים לתקשר אחד עם השני כאילו היו באותה רשת מקומית. כל מחשב מקבל כתובת IP מקומית כאילו הם היו באותו Wi-Fi נגיד. לשני המכשירים הפתרון הזה הוא חינמי, ואם רוצים יותר מכשירים אז נראה לי שזה בתשלום. אבל אם אני זוכר נכון, זה לא היה לגמרי שירות אנונימי. כדי להשתמש בזה הייתי צריך לעשות איזה סיינין עם גוגל. אני מניח שזה בעיקר כדי למנוע ספאם, זה לא בגלל שהחברה רוצה לרגל ברשת, אבל אני לא יכול להבטיח כלום. פתרון נוסף למי שרוצה להתחבר לצומת שלו ברחוק, זה יש כל מיני ראוטרים ביתיים חכמים שמאפשרים להתחבר נגיד מהסמארטפון או מכל מקום בעולם לווי-פיי המקומי של הבית. זה מאוד פופולרי בכל מיני בתים חכמים שמתחברים רחוק ואז יכולים לגשת לכל מחשב או מכשיר ברשת המקומית הביתית. נמשיך ללייטנינג, אז נחזור לחנות ואני פה אלחץ על הטאב של ביטקוין ונמצא את Lightning Node, ושימו לב שיש פה גם Core Lightning. בניגוד לביטקוין Core, לאפליקציה הקודמת, שבו יש מימוש אחד לפרוטוקול של ביטקוין, בלייטנינג יש פרוטוקול, אבל יש כמה מימושים. הפופולרי נקרא, ביותר נקרא LND, שזה בעצם מה של Lightning Node מתקין. אבל יש פה למעלה גם את Core Lightning. המימושים יודעים לדבר אחד עם השני, כלומר צומת של Lightning Node יודע לדבר, לפתוח ערוץ עם צומת של Core Lightning לבצע תשלומים, אבל הם נבדלים באופן שבו אפליקציות אחרות מדברות איתם. איך אפליקציות או ארנקים מבקשים מהם לבצע תשלום, או איך הם שואלים מה היו התשלומים האחרונים שהתבצעו, או איך מבקשים מהם לעשות, לפתוח ערוץ. אז אם נניח נחזור ל-Ellen Beats מקודם, Ellen Beats, ונגלול למטה, אז נראה שכתוב פה requires Lightning Node. כלומר, הקונפיגורציה הזאת של Ellen Beats, המימוש הזה, יודע לדבר רק עם Lightning Node ולא עם Core Lightning. היסטורית, Umbrel התחילו עם תמיכה ב-Lightning Node, ורק אחרי זה הם הוסיפו את Core Lightning, בגלל זה רוב האפליקציות ב-Umbrel ידעו לעבוד עם Lightning Node, ואולי חלקן ידעו לעבוד גם עם Core Lightning. ולכן זה מה שכדאי להתקין, אז בואו נתקין את Lightning Node. ואני לא זוכר בדיוק את התהליך, אבל בואו נעבור לזה ביחד. אז נחזור פה, נסגור, נלך ל Lightning Node ונלחץ על אינסטול. האם יש לנו את ביטקוין נוד מותקן כבר? כן, אז אפשר ללחוץ על קונטיניו. התקנה הסתיימה, נלחץ על אופן, זה יפתח טאב חדש בפורט של של האפליקציה הזאת, כמובן בהרשאות, זאת אומרת אם סתם נכנסים לפורט זה דורש סיסמה, כאילו התחברתם לאפליקציה הראשית של Umbrel. יש אפליקציות שדורשות סיסמה, אלא אם כן כבר התחברתם בטאב של Umbrel, ויש אפליקציות שלא דורשות סיסמה כי הן כאלה כלליות. אנחנו רוצים לעשות setup a new node, כי אנחנו לא רוצים לשחזר טאב נוד ישן. עכשיו
הופיעו 24 מילים, מילות סיד, שצריך לשמור בסוד. אני גם מצנזר אותם פה מהסרטון. צריך לרשום אותם על דף. סיימתי לכתוב את המילים, נלחץ על נקסט. ופה צריך להקליט את המילים כדי לוודא שרשמנו אותם. אז עכשיו אני אעשה את זה. ויש פה את הזרה ש-Lightning Network is an experimental technology. I understand. וזה צומת ה-Lightning שלנו. עכשיו לצומת ה-Lightning שלנו יש שני ארנקים בעצם. ארנק on-chain, שזה ארנק ביטקוין רגיל כמו שאתם מכירים. ואחרי שפותחים ערוצים מול אנשים, אז יש בלנס בכל ערוץ. אז אם נגלגל פה למטה, נראה כאן את רשימת הערוצים, היא עכשיו ריקה, ואם נלחץ על Open Channel, אנחנו צריכים להכניס את הפרטים של הערוץ וכמה כסף אנחנו רוצים לשים בערוץ. זה כמובן לא אפשרי, כי קודם אנחנו צריכים להטעין ביטקוין בארנק on-chain שיש לנו פה. אז כדי להפקיד בארנק on-chain פה, נעשה דיפוזיט. אני מצנזר את הנקודה הזאת, ואני לוקח ארנק אחר שיש לי בטלפון, ואני אטעין אותו ב 120 אלף סאץ נגיד. בשלב הזה זה נראה כאילו יש בארנק on-chain 120 אלף סאץ, אבל הם עדיין לא עברו confirmations, הטרנזקציה צריכה לעבור כמה confirmations לפני שיהיה אפשר להשתמש ב 120 אלף סאץ האלה בשביל לייצר, לפתוח ערוץ lightning עם מישהו. אז בואו נחכה רגע. הטרנזקציה שלנו עברה מספיק confirmations. אפשר לראות פה שכבר עברה 10 confirmations. עכשיו אפשר להשתמש בסרטו של האלה בשביל לפתוח ערוצים. עם מי נפתח ערוץ? אז אפשר באתר mempool space, אפשר גם לראות טרנזקציות ובלוקים, אבל אפשר גם לעבור לעמודה של ה-Lightning ולחפש את ביטקוין אמבסי TLV. זה הצומת של, של שגרירות הביטקוין בתל אביב. נעתיק פה את הפרטים. קופית. נחזור לטאב של ה-Lightning Node, נגלגל למטה, נלחץ Open Channel, נדביק פה את הפרטים, זה נראה Public Key, את כתובת IP נקודת Import, ונשים 60 אלף סטושיז, ונגביה את ה... את העמלה שיעבור כמה שיותר מהר, יעלה לנו דולר וחצי. Open Channel ונקווה לטוב. אוקיי, הצ'אנל שלנו בשלב מצב Opening. צריך לחכות קצת, כי גם פתיחת צ'אנל זה בעצם יצירה של טרנזקציה, אז ובזמן שאנחנו מחכים לטרנזקציה שתעבור, אז נשים לב שקודם כל הנה רואים פה את הטרנזקציה משמאל, היא עדיין לא עברה, ואם רוצים לחבר ארנק
של הטלפון, אני מאוד ממליץ על ארנק שקוראים לו זוס, Z-E-U-S. הולכים פה לשלוש נקודות, ויש פה Connect Wallet, שם כל הפרטים שצריך, QR קוד כזה שסורקים, ומשתמשים, ואז פשוט מנהלים את הצומת לייטנינג הזה מהסמארטפון. אפשר לפתוח ערוצים, אפשר לקבל תשלומים, אפשר לשלוח תשלומים וכולי. אני שוב ממליץ גם בחלק הזה להתקין טיילסקייל ולא להסתמך על החיבור תור, כי החיבור תור פשוט, הדברים יזחלו שם, ועד שדברים יפתחו בזה, זה יעבוד מאוד לאט, או להביא ראוטר שיש בו, שאפשר מהטלפון כאילו להיכנס לווי-פיי הביתי, והטלפון יחשוב שהוא נמצא בתוך הווי-פיי של הבית. טוב, הטרנדקציה עדיין לא עברה. בנוסף, אם אנחנו כבר פה, אז כשפותחים ערוץ, כל הבלנס נמצא בצד אחד. זאת אומרת, בצד שלנו. עכשיו, איך תשלומי בלייטנינג עובדים? הם פשוט משנים את הבלנס בערוץ. זאת אומרת, אם אני רוצה לשלם, אני אוכל לשלם עכשיו עד 60,000 סאץ, וזה יגיע לצד השני, אבל יש בעיה שנקראת ה-inbound capacity. אם אני פותח ערוצים, זה לא אומר שאני יכול לקבל תשלומים. יש לזה כל מיני פתרונות, כל מיני פתרונות בתשלום שמשלמים להם בלייטנינג ומחזירים לכם את הסכום פחות העמלה באונצ'יין, ואז הבלנס שלכם פה יורד, הבלנס פה עולה ואתם יכולים לקבל תשלומים. פתרון אחר זו אפליקציה, אם נחזור לפה, בשם, אפליקציה בשם Lightning Network Plus. אני הכרתי את האפליקציה הזו בתור אתר אינטרנט. זה אתר אינטרנט שפשוט, אפשר לראות פה בתמונות, מוצאים מעגלים, מחפשים עוד שניים, שלושה אנשים שרוצים כל אחד ערוץ של 100,000 סאץ או מיליון סאץ. זה לא עובד על ערוצים מאוד קטנים, פחות מ-30,000 או 50,000, אני לא חושב שתמצאו שם אנשים, אלא זה לערוצים יותר רציניים, שאנשים לא רוצים לבלבל את העמלות על פתיחה וסגירה של ערוצים קטנים. ומה שפשוט עושים זה מבוסס סוג של על אמון בין אנשים. נראה לי שהאפליקציה הזאת עושה את זה אוטומטי, פעם זה היה אתר שפשוט היה שולח הודעה, עכשיו תעשה ככה, ומה שעושים, יש סדר של אנשים, וכל אחד פותח ערוץ לזה שאחריו, ומאמינים לזה שהבן אדם האחרון גם יפתח ערוץ לבן אדם הראשון, ושלא אנשים רק יחכו לקבל את הערוץ הנכנס ולא ימשיכו הלאה. אם הם יחכו לקבל את הערוץ הנכנס ולא ימשיכו הלאה, אז זה שולח איזושהי הודעה לבן אדם שפתח אליהם את הערוץ, והוא פשוט יסגור את הערוץ. הוא יפסיד על זה עמלות, אבל זה יהיה הכי הוגן ככה. אז אני לא ניסיתי את האפליקציה הזאת, ניסיתי את זה כשזה היה אתר, יכול להיות שעדיין יש את האתר הזה, אבל זה רעיון מאוד מאוד נחמד. או שפשוט תגיעו לשגרירות הביטקוין ותבקשו מאנשים שיפתחו אליכם ערוצים, ואז יהיה לכם inbound capacity ותוכלו לקבל גם תשלומים ולא רק לשלם וכולי. נראה שהטרנזקציה עברה, יש לנו 60,000 סאץ בלייטנינג וולט שלנו, וברשימת הערוצים יש לנו את שגרירות הביטקוין מחוברת אלינו, וננסה לעשות עכשיו טרנזקציית לייטנינג. נקווה שהצומת של השגרירות יכול לנתב אותנו לשירות שאני רוצה. הדוגמה שנעשה זה אתר נחמד שקוראים לו opreturnbot.com. מה שהאתר הזה עושה, שולחים לו תשלום בלייטנינג, והוא עם הארנק שלו
מבצע, הוא גם מפרסם את ההודעה שכותבים לו פה בטוויטר ובנוסטר, וגם הוא מבצע עם הארנק שלו טרנזקציית אונצ'יין, שבתוכה מכילה את הטקסט שאנחנו כותבים לו. אז בעצם מה שאנחנו כותבים פה ישמר בבלוקצ'יין לנצח נצחים. אז מה נכתוב פה? נכתוב פה, אפילו אני אנסה בעברית, נראה אם זה לא יצא ג'יבריש. אז סדנה להתקנת צומת ביטקוין. Create invoice. נעתיק את הטקסט הזה. ונחזור לארנק לייטנינג שלנו. נעשה send. נדביק. ונתפלל. או, טרנזקציה בוצעה, רואים פה בטאב זה קפץ לסקסס, אפשר לראות אפילו את הוראות טרנזקשן, זה אולי הטרנזקשן איי-די, כן, ואם נפתח אותה, הטרנזקציה הזאת עדיין לא עברה קונפירמיישן, אבל אם נראה, אם נראה את התוכן שלה, אז נשים לב שכתוב op return, סדנה להתקנת צומת ביטקוין בתוך התוכן של הטרנזקציה עצמה. זהו, באותו אופן אפשר גם לחזור, לעשות receive, לייצר invoice, לשלוח למישהו אחר, לקבל עכשיו תשלום. עכשיו אנחנו יכולים לקבל תשלומים של עד 6,000 סאץ, לא יותר מזה. יש עוד מלא אפליקציות בחנות, LNBit שבעצמו זה סוג של חנות אפליקציות עם כל מיני extensionים ודברים מגניבים, Blue Wallet שבו חברים יכולים להחזיק איזשהו תת חשבון אצלכם ולקבל ולשלוח מהצומת שלכם, אבל לא לשלוח יותר ממה שהם בעצמם הפקידו. דברים שלא קשורים ללייטנינג, בלוק אקספלורר, כמו שראיתם מempool space, אז במקום ללכת לאתר אינטרנט mempool space, אתם יכולים להחזיק mempool space אישי שלכם, ומה שאתם מחפשים שם, אתם יודעים שאנשים אחרים לא יכולים להסתכל עליהם. זהו, מקווה מאוד שנהנתם ושיהיה בהצלחה.